1,400 נרצחים ונופלים, אלפי פצועים, 133 חטופים בידי החמאס, ומעל 150 אלף מפונים מבתיהם, וממשלת המשיחים, המשתמטים והמושחתים עדיין לא החליטה מהי מטרת המלחמה ומה מצב הסיום. בושה! הישגי הלחימה שהושגו בגבורה ובמקצועיות על ידי חיילי צה"ל בדם, יזע ודמעות ממוסמסים על מזבח הישרדותה של הממשלה ההזויה הזו. בושה! גם מכאן נשלח חיבוק למשפחות השכולות, נאחל רפואה שלמה לפצועים הרבים. אחראי על המחדל קבע בחלוף חודשיים מתחילת המערכה מטרה חדשה: הניצחון המוחלט. זהו מושג ששאול מדיקטטורות אפלות בהיסטוריה. מהו הניצחון המוחלט? חיסול כל פעילי חמאס ותומכיהם באשר הם, חיסול כל פעילי חיזבאללה ותומכיהם, חיסול איראן. ברור שהניצחון המוחלט הוא כמו האופק, ככל שמתקרבים אליו הוא מתרחק. ברור שההגדרה הזו משרתת את המשיחיים ההזויים שמאפשרים את הישרדותו האישית של אחראי על המחדל, שרוצים שנילחם לכיבוש הארץ המובטחת מנהר הפרת ועד היאור הנילוס, ננקה אותה מהערבים כולל ערביי ישראל, טרנספר, ניישב אותה ביהודים. בושה! לכל מי שהדברים הללו נשמעים הזויים, בצדק, לא יעלה על הדעת, אני ממליץ לחזור ולצפות בכנס הניצחון של המשיחים לפני חודשיים וחצי בבנייני האומה בראשות רבם הרב דוב ליאור, כנס בו השתתפו 27 שרים וחברי כנסת מהקואליציה ההזויה הזו. כל מי שעיניו בראשו, כל מי שעיניו בראשו אמור להבין שמי שבנה ברמיהו והונאה את הקואליציה ההזויה הזו עשה זאת למען הישרדותו האישית. הוא האחראי העל למחדל הביטחוני החמור בתולדות המדינה. הוא שמסרב לקחת אחריות, ממשיך להיאחז בשלטון, מבחינתו שהמדינה תישרף, מבחינתו כמו מבחינת דיקטטורים אחרים בהיסטוריה. אם הוא אינו השליט, אין למדינה זכות קיום. כן, אתה הראש, אתה אשם. הוא גם אחראי למחדל האזרחי החמור בתולדות המדינה, בו נספו 45 מתפללים בהר מירון. הוא וסביבתו גם מעורבים בפרשת השחיתות הביטחונית החמורה בתולדות המדינה, פרשה שעדיין מתבררת ועדת חקירה ממלכתית, פרשת הצוללות וכלי השיט. כן, אתה הראש, אתה אשם. הוא אחראי העל למחדל 7 באוקטובר, שמנסה להתנער מאחריותו על ידי האשמת צבא הגנה לישראל, שירות הביטחון הכללי, הלשעברים, המחאה, כן, השמאלנים הבוגדים, נשיא ארצות הברית ביידן ועוד. די. מי שאחראי למחדל הוא מי שאימץ את תפיסת המשיחים שהחמאס הוא נכס והרשות נטל כדי למנוע כל הסדרה עם הפלסטינאים. מי שאחראי הוא מי שחשב שתשלום של 30 מיליון דולר בחודש בכסף קטרי לחמאס יהווה דמי חסות, פרוטקשן, ינטרל את שאיפת חמאס לחסלנו. אתה הראש, אתה אשם.